וצה"ל לא הגיע, ואף אחד לא שמר עליהם. יישובי עוטף עזה לפי האנשים שאכפת לו מהם. בכלל לא אכפת. בנתיבות 5,836 מצביעי ליכוד. כל יום שהוא בשלטון עולה במחיר דמים. ראש הממשלה הזה שקרא אותנו, שיסה אותנו, פילג אותנו, החליש אותנו. המחדלים עוד נמשכים. ברור לנו מי הרוצחים. מה התשובה לעקדה? הוא העבריין! הוא העבריין! הוא העבריין! הוא העבריין! להציל אותנו! וצה"ל לא הגיע! ואף אחד לא שמר עליהם! יישובי עוטף עזה לפי האנשים שאכפת לו מהם. בכלל לא אכפת. בנתיבות 5,800